על רקע אמירתו כי המשטרה לא תחקור תלונות על הטרדות מיניות שיגיעו באופן אנונימי, הגיע מפכ"ל המשטרה לוועדה לקידום מעמד האישה. חברות הכנסת מתחו ביקורת על אלשיך ודרשו ממנו לחקור כל תלונה שמגיעה לידי המשטרה. מנהל מחש אף ציין כי ישנן פחות תלונות ולא ברור עדיין מה משמעויות, שכן הסבירות שהתופעה נעלמה נמוכה. כתבתה של אודליה דן כחילה. שבועיים עברו מאז נחשפו דבריו מחוללי הסערה של המפכ"ל רוני אלשיך על כך שמח"ש לא תטפל בתלונות אנונימיות, והיום הוא הגיע להסביר את עצמו בכנסת. המפכ"ל באותו יום שכל אנשים ציינו את השמיני במרץ, צוטט באמירה, הייתי יכולה להגיד, קוממה רבים. אני בעצמי הגבתי למה שנכתב, וביקשתי הבהרות, ואני שמחה שהיום מתקיים הדיון הזה כדי לשמוע, כדי להעביר דברים. הנושא של מכתבים אנונימיים, שתכף אני אפרט מאיפה הוא צמח, נוגע לכל נושא, לא קשור, לא מוקד, לא נכנס תחת הכותרת של הטרדות מיניות, אלא לכל נושא שבו שוטר יש לו חובת דיווח והוא מחליט לכתוב מכתב אנונימי. ככל שמדובר בנושאים פליליים, המדיניות היא מדיניות של מח"ש ולא אני מופקד עליה. המפכ"ל, שדבריו נחשפו בחדשות ערוץ 2, אמר כי לא יטופלו תלונות של מתלוננים ומתלוננות אנונימיות כנגד שוטרים ועורר לא מעט ביקורת. היום בוועדה לקידום מעמד האישה הוא הסביר כי נוצרה במשטרה מסורת בעייתית של חיסול חשבונות דרך המכתבים האנונימיים. מהר מאוד הבנתי שיש פה תופעה מאוד לא בריאה שבה מתבצעים חיסולי חשבונות באמצעות מכתבים. המשמעות של זה שמגיע מכתב שיכול להכפיש המון אנשים במכתב אחד, בדרך כלל ללא שום עוגן וקצה משמעותי לבדיקה, משאיר בסוף איזה עננה בלתי בדיקה, הוא בדרך כלל מופיע לפני שמישהו מועמד לקידום, והתופעה הזו הייתה נראית לי, סליחה על הביטוי, חולנית. השר לביטחון פנים גלעד ארדן כתב ליושבת ראש הוועדה חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן כי אלשיך לא הובן כראוי וכי המשטרה להעביר לטיפול מח"ש מכתבים אנונימיים אם הם מעלים חשד לעבירות פליליות. אבל חברי ובעיקר חברות הוועדה התקשו לקבל את ההסברים. מי במשטרה מחליט הטרדה מהי? קצין שהמפכ"ל החליט שהוא אשם בהטרדה מינית אבל הוא לא יושעה. ואני רק רוצה להביא את הציטוטים שחברתי מדברת עליהם. בגוף איקוסית שהוא אמר לה למשל, או איך אני מת להגיע אלייך עכשיו שתפנקי אותי. אז האם זה פלילי? או לא פלילי. ודאי שזה פלילי. ומי קובע את זה? ודאי שזה פלילי. סליחה, הנושא הזה. בני, לא יודעת אם זה הטרדה מינית. כי אם האיש מספר אחת, השוטר מספר אחת, לא קורא לשוטרות באופן נחרץ, ולא קורא לציבור הנשים במדינת ישראל, ורוח המפקד היא לא כזו שאומרת להם, אל תחשושנה, תתלוננה, אנחנו ניתן את הגיבוי, אנחנו לא מעניין אותנו בעלי שררה וכוח, אז מה שבאופן שאתה ישבת והתנסחת כרגע, בעיניי זה חבלה במאבק, וזה מאבק ארוך שנים. אולי הפוך, אולי הפוך. אני לא רואה את זה הפוך. אז אם הקשבת, אולי הפוך. אם אני פונה אל השוטר ובודק אותו, האם הוא הטריד מינית, אני עושה את העבודה עבור המתלוננת. איפה יש לך סמכות לבדוק אותו? יש לי מבדק. דווקא ביום האישה הבינלאומי אמר המפכ"ל את הדברים, ואחרי שבצמרת המשטרה עוד מלקקים את הפצעים עקב גל פרישות הבכירים שסרחו. עקב מקרים שונים של הטרדות במערכת הייתה ציפייה גדולה מהמפכ"ל כי יטהר את המערכת מהאווירה האחורה הזו. ספק אם מאחורי הסבריו היום אכן עומדת מגמה כזו.